כמה נשאר? לא, אין, אני נותן לי התנגדות מטורפת. כמה נשאר לך? לא יודע. שוב. אין, אני לא יכול להתנגד לה, אני חייב לנסוע. אתה לא תומך. אתה עוד השמש. יורי, מה אתה עושה על הרצפה, מוטי? ליאורי, אנחנו סגרנו כבר שעה 45. תדברי איתה, תגידי. כך, דבר איתה. כן, לאלי. לא יודע, אני בוועדה רפואית. כולה 15 קילו. כבר 15 קילו כבר ברצנות, אני מזמן. גם מהבן דוד שלו. די! קח, קח!
יואו, כן, כן. טונה, טונה, זה לא קרי, זה טונה. בלי את הגן. יאללה! זה הלב שלי, יאללה ויורי גל! יאללה טועים יש לי כל הטלפון, נהיה לכם כל הטלפון הופה! גל! תראה מה זה? איזה ילופים! איזה כל הטלפון יש פה? שיחקנו אותה אחי, תראה מה יש פה? וואי, זה לא יאומן, אה? יאללה איזה חיוך! יא סלאם! מה זה הגופה הזאת מאחורה? אמא, בא לך מאחורה. אני בווידאו. אי אפשר לעשות זום אאוט מהדבר הזה. מה זה? וואי. נראה אותה, עושה פרצוף. You got to be strong.